מהימים של העצבים, אוהבת אותך, מתה עליך, שתצליח לכל אורך הדרך שלך. ההקצאות היו בסדר? אמרתי לך, חוץ מהעצבים... ההקצאות שווה עצבים. איך את נראית טוב? ומה עם הטוסטר? כוסימו שלך על הטוסטר. אני רוצה ברכה. בואי, תעמדי כאן. זה בטוח שלך בהצלחה. לא, האור, את שחורה באור. תעברי לצד השני. ככה, זהו. אני רוצה ברכה. הרבה הצלחה, שנבוא לבקר אותך. תעשה לנו איזה תינוק נחמד לסיום שאתה עוזב אותנו. מתי את תעשי לנו תינוק? זה אחרי שאני אגמור את הטיפולים. זה לא תלוי בי. את יכולה לתת לי הבטחה שכשאני חוזר יש? בעזרת השם, אני מקווה שכל ביד הקדוש ברוך הוא. אני מאמינה שאתה עשית דרך טובה והצלחה, וכולם אוהבים אותך, ומאחלת לך מכל הלב הרבה הצלחה. יאללה. והרבה נשיקות חמות, ותדע לך שאנחנו... ואני צריך להגיד תודה על כל השיעורים שלימדת אותי בדרך להיות מנהל. אני מאמינה שאתה תלך בזה לכל אורך הדרך. אחלה. ואין כל סיבה שלא תצליח, כי אתה אדם ישר ואדם טוב ותצליח. אם עסקתי את עצמי 22 שנה, אני מאמינה שאתה תצליח בדרך שלי. זה נכון. אני לא אוהבת לדבר הרבה. ספר זיכרונות. אבל היה לי ממש לא רע איתך. מצוין. ממש לא רע איתך. מצוין. אמנם אתה בחנת אותי בהתחלה, אבל אני מאמינה גילית שזה משהו טוב. ואם המדרגות לא יסתדרו, עד לזה את מתקשרת אליי לשם. בא לי עוד מעט צריך להרים לך טלפון. אני יודע. הבטחתי לו. שיהיה לך בהצלחה. תודה מתוקה. הרבה בריאות מכל הלב ורק אושר. רואים ככה ערב. לא יודע איך רואים. נו יאללה, תתחילי. כן. את רואה רקורד? עוד מעט שאתה תחזור לא יהיה כל כך הרבה חיבוק דוב כזה. עוד מעט זה יהיה... שישארו הציצים זה יישאר אחרת, יישארו. רגע. ארץ שלך, הרבה בהצלחה. רגע, לא רואים אתכם בכלל. זה פשוט בגלל האור. זהו. טוב, מילה. הרבה בהצלחה. תהנו שם כמה שרק אפשר, שתבואו. תבואו לבקר אותנו. ארז, אבל בכל זאת, תמשיך להשתתף בהגרלה. כן, זה ברור. תשלח לי פה 10 שקלים. תזכור מאיפה באת. זה הכי חשוב. זמירה, תגידי לי בהצלחה. בהצלחה, אחרי שאתה עוזב אותנו. ביי. כואב הלב? עצוב לי מאוד. לא נורא, יהיה בסדר. זאת עדנה. עדנה, את רוצה להגיד לי תודה להתראות? שבעוד 20 שנה אני אזכור מי כל אלה שהתלוננו כל יום. זאת בתיה, כל הזמן התלוננה. איזה רע אתה. תגיד איזה משהו טובה, שלא נזכור אותי בתור דבר רע. בתיה פעם הייתה שמנה, עכשיו היא אחלה חתיכה. לא היית שמנה? מותק, זה רק למצלמה. אני נראה לי שנהיית סינילי מגיל. טוב, זה חיים איציק, צלם את המסעדת דן עדן. כן, אז אני באמת נסעתי סנילי. אתה גם מקליט את כל זה? בטח שאני מקליט. מי עשית? קטרינה, אני מצלם אותך מרחוק. תעשי לי ביי. איך היה החלה? תודה. תודה. אני מצלם את הכאן לא מעשנים. שלט בהמלצה בלבד. זה גרשון, המורה שלי לענייני תערוכות. אתה רוצה להגיד לי כמה אני מניאק? כן. אני אגיד לך לשולחן כמה אתה מניאק. אני מדבר פה, זה מדבר. ארוחת צהריים, פרידה מארז. אני ביקשתי שניצל וצ'יפס, בואו נראה מה הם נתנו. אני אקריא, אני לא רואה. מדליון, כבד אבז, על בטטה, שניצל עגל, סלט ירקות פלסטיני, מאפה שוקולד חם. יפה מאוד. שווה לעבוד 8 שנים. הצלחה. מאוד.
תעשה חיים באמריקה. עוד פעם, אני תמיד הולכת לאיפה שיש שיהיה לך לך עצוב, תתקשר אלינו ונקווה שאתה... אני עצוב עכשיו, באמת. ואני מאחל לך תמיד תהיה שמח. ולקחת את החיים באיזי כמוך. מאוד. ויטורי, אותך צילמתי כבר. צילמת אותי, כן. והוא עושה עכשיו מה שנקרא, מארח. רקורד. תדע אותי כשאני מדבר. לא רוצה. אל תצלם אותי. טוב. כרמליטה. נכניס את הבטן, חכה. זה חתיכת. תפסיק לנשום, ואפשר. זהו, עכשיו את מצולמת. כן. מוטי לא בא? מוטי לא מרגיש טוב, הוא הולך הביתה. כרגע מוטי. בולי, אני אציין אותך מקלוזאפ. תגיד לי. בהצלחה. תודה רבה. עושה חיים בסנדיה. אחלה. יפה שלי. והנה. זה בשבילך. לי? רק לך. תודה רבה. זה צ'ק. כן, הרבה כמו פון. חמוד שלי אתה. בסדר אתה. זאת על האחות שלנו. דגים כזה. כיסה. אבל רק שבאת את הפלסטינאי. אני מצלם אותך מאחורה. אוי, פה יותר גרוע. מיקי? איפה יפה? שירלי, תגידי משהו על הבוס שלך. זהו, נראה לי. ורד. בקול רם, לא שמעתי לקרוא. אני לא יודע. תתגעגע אליי. אסנת, אמרת משהו על הבוס שלך? עוד הפעם. היא אמרה, דרך אגב. תשאיר ושיר. איפה הוא? אפשר להתחיל להביא? אני מחכה למיקי ולאיציק. מיקי לא יבוא. זה התפקיד של ארז. הוא מכין את הארוחה. ארוחת הפרידה. הוא לא יושב. מי עוד חסר? מי עוד? איפה רותי. רותי אולי לא יודעת, זה פה? אני יודע שזה... יש מלא. מה? כאילו מפה? ארבעה חלקים. החלק האחרון זה... בצה"ל זה 3, לא יודעת, לא היית בצה"ל? צה"ל ועדה מחולק ל3. ככה לימדו אותי. אנחנו קודם כל, למי ששכח, אנחנו נפרדים היום מארז ואנחנו עוד נדבר עליו בהמשך, וכדי שאנשים לא יהיו רעבים, אז אני קודם כל מנסה להרים קודם כל כוסית יין, גם לחיי הנפרדים וגם לחיי הנשארים. לחיי הנשארים שצריכים זה, וכמובן לחיי מי שגם יתחיל לשאת בעול. אבל אנחנו תכף נדבר על ארז באופן פרטני, אז בינתיים לחיים ארז. חיים ארז. דבר על תיירות לארץ. תיירות. תוכנות, מה זה? עולות חדשות. אני לא יודע אם הוא בוס שלך, הוא היה כאן אתמול בלילה, דוד מגן, מנכ"ל UJC. הוא בינתיים אמר שאין מה להביא. אין על מה לדבר, אה? כן. העיקר שהם מביאים כסף, זה מה שחשוב. הוא גם מכיר במיוחד, הוא אמר לי את ה... אני דיברתי על סנדיגו דיברתי על סנדיגו קשר הקרובים שלי, הוא אומר שהמילה מאוד חמה ומאוד עולה. חשבתי להגיד לו שגם אתה... תיארתי לעצמי. אז אני מציע להתחיל בארוחה. אני לא יודע איפה האוכל. אפשר לאכול אחד את השני. אוקיי, המחר שהתוכנית לא מוגעת, אז אנחנו נקדים את המאוחר, כי אני לא יודע למה מקדים את התוכנית. יש בהם האוכל? לא שידוע לי, אתה רק עכשיו השארת להם לשמונה ראשונה. כן, אבל אני רוצה לדעת תוך כמה זמן תוגש מנה האחרונה, כדי שלא נתחיל את הישיבת השם החלטות ב7 בערב. לפני 3 דקות. אנחנו, כמו שמקובל בתקופות האחרונות, אנחנו מנהלים שהיו כאן תקופה ארוכה וגם השקיעו הרבה במלון מעצמם, אנחנו יודעים להיפרד בצורה מכובדת. נכון שבעבר הרחוק יותר עשינו את זה מחוץ למלון, אבל אם אתם זוכרים, נפרדנו עם מיכאל לפני חצי שנה או יותר, אז אנחנו עושים את זה בצורה לפחות מכובדת גם היום.
ואני מציע בתור התחלה התנדב ויטוריו, שמייצג את העובדים, כי סך הכל מה שבעינינו זה קודם כל טיפול בעובדים. כרגלו בקודש, ויטוריו הכין דברי פרידה מחורזים, ואנחנו כבר מכירים טוב את הכישרון של ויטוריו, אז אני מציע שאתה תקריא מה שיצא לך מהשרבות לך בקלי קלות. אני יושב על זה שנה, לא שמעתי אין מיקרופון עכשיו. לא צריך. לא, אתה... יש מצלמה בתור. אני מקווה שלא תראו את זה כבדרך הגזמה, אני לא יודע, זה מהצד שלי שאני רואה. מה בא לך גם בודים ובמה? אני מכיר אותו מההתחלה כשהיה עדיין ינוקה. פעם לא הייתי. כן, זה מה שעלה בחכתים. על דעת המקום ועל דעת כולם. זהו אחד האירועים העצובים שאנו עומדים מולם. על דעת ההנהלה וגם זו של הרשת, עם כל גווניה וצבעיה של הקשר. ארז שטרסבורג עוזב אותנו להנחות, נוטש אותנו דואגים בלי שום הנחות. ארז, יום אחד אתה קם ומחליט ללכת, משאיר אחריך עדה שלמה עם נפש מדוכדכת. באמצע הקיץ אנו מרגישים כאילו זה שלכת, כי בכוח אישיותך את כולנו היית קושר, עם עזיבתך הכל נופל לנו, הכל נושב. לפי דעתי אתה סמל ומופת של דרך ארץ הגינות ויושר. ארז היקר, אתה השקעת פה הרבה אנרגיות. לחלק מאיתנו הם נפחו לקצת אלרגיות. אילו היו בחירות, היית נבחר לנו לאיש של המאה. מסור ודואג לעובדים וגם לבעלי הדעה. נותן לצוות שלך עוד תקווה ועוד קצת חמצן לריח. כולנו מטיבים לדעת וגם להכיר שאתה אישיות שצריך להעריך ולהוקיר. זהו קונזנזוס אחיד, קואליציה מקיר לקיר. ארז, אנו אוהבים אותך מאוד, והפואמה הזאת רק מוסיפה לך הילה ועוד. ומה ששכחנו אפשר להוסיף עוד ועוד. הצלחה בכל מעשי ידיך, ואנו כולנו עדיין ידידיך. עכשיו לשיר. לא, להפיק, זה לא להלחין. תודה. כתבנו את זה על קלף, אחר כך תקבל את זה ביחד עם שאר הדברים. אני חושב שאם תזכור מהמלון רק את האורזים של ויטוריו, אז זה כבר יהיה לך מסגרת מאוד נעימה. לפני שאני אגיד כמה מילים שלי, להגיד אם מישהו מהמחלקה של ארז רוצה להגיד משהו, לא צריכים להכין חרוזים. מהמחלקות של ארז. כן. יש גם שלוש נציגות. לא חייבות, לא חייבות. אנחנו באופן אישי. יגידו לי באופן אישי, אמרו לי כבר. זה היה פה, אני מניח, כמה זה יותר בין 7.5 שנים? בנובמבר יש המלון, גם פנורמה, גם בימים טרופים אלה וגם בשנים הטובות יותר, מה שאנחנו עוברים פה בחודש אחד, אני חושב שבתי מלון לא עוברים בשנה-שנתיים, מבחינת הדינמיקה והאירועים והפעילויות והתהפוכות וה-ups and down והטלטלות. תקופה של 7.5 שנים או 8 שנים לבן אדם נורמלי, גם בזמן רגיל, תקופה ארוכה. לעבור 8 שנים אינטנסיביות במלון כזה, זה יכול להיות כמו תקופת חיים שלמה. כמו אצל כלב. סליחה? כמו אצל כלב, 7 שנים. ואני חושב, המלון הזה, אני מכיר אותו בהפסקות מאיפה שהוא נבנה עוד לפני רשדה, אבל אני חושב שה8 שנים האחרונות, בכל תולדות הבניין הזה, הם היו 8 שנים הכי אינטנסיביות. לא בגלל שאני הייתי כאן, אלא בגלל שהמלון הזה הפך לכפול ממה שהיה קודם. מלון במרכז כנסים עם הרבה תהפוכות, עם הרבה עליות, עם הרבה תקופות שהיינו הכי טובים ברשת ובין הטובים בארץ, עד מצב שכולנו, כל הענף הזה,
הידרדרנו למצב שאנחנו עד היום נמצאים בו, מצב של הישרדות. אני חושב שלהיות במלון ולעבור את כל מה שעוברים פה עם התקופות הטובות, עם התקופות הרעות, זה תקופת חיים שאי אפשר לשבור אותה לשום דבר. איך ארז קשור לכל זה, אני אמשיך ואסביר אחרי הארוחה כדי שהארוחה לא תתקרב. שמזיזים, שמטיטים את זה וזה, לא אוכלת כבד. קולסטרול. אחרי המנה הראשונה כבר תעשה. ארז, תסתכל על המנה שהוגשה בשבילך. כבד אבז, המצה של בטטה, חומוס. תיאבון. מה? בסדר, שיסגור. אבל השם יחד השם. תסגור ותשלח את החפה. בסדר, אז צריך לעשות את ההמשך. זה תערוכה. אתם יודעים שמלון, מה שמיוחד במלון, לעומת כל מפעל אחר, כי בכל מפעל יש מנהל משאבי אנוש. מנהל משאבי אנוש שונה במלון מאשר במקומות אחרים, ולכן גם לא הבאתי המון מועמדים שהיה לי של מנהלי משאבי אנוש במקומות אחרים, מפעלים, כי מלון זה העסק הכי עתיר כוח אדם שאני מכיר. אין לו עסק יותר עתיר כוח אדם. אנחנו אמרנו תמיד באוריינטציות שהיינו עושים גם וגם בשיחות עם הנהלה, מה יש לנו במלון? הקירות, השטיחים, האורחים בעצם מתרגלים לזה אחרי 10 דקות, רבע שעה. מה שעושה את המלון מצליח או לא מצליח זה סך הכל המשאבי אנוש של המלון. אם אין מי שתופר את כל הקצוות של הנושא של משאבי אנוש, ויש המון דברים לצפור, אז בעצם המלון עם כל הפאר שלו יכול להיות פיל לבן ולא יותר. ואני חושב שארז עשה כאן תפקיד שהוא במידה מסוימת הוא כפוי טובה. מדוע כפוי טובה? משני סיבות. א', יש מנהלי מחלקות שעוסקים בתפעול, ויש מנהלי מחלקות שעוסקים בלשרת מנהלי מחלקות אחרים. אז אחד כמו החזקה למשל, או קניות, אבל משאבי אנוש בדרך כלל משרת קודם כל את מנהלי מחלקות אחרים. לכן תפקיד תמיד שהוא יהיה כפוי טובה, כי תמיד יבואו לו בטענות, כי תמיד שום דבר לא יכול להיות מושלם בהספקת כוח אדם. הסיבה השנייה שהוא כפוי טובה, שזאת הסיבה העיקרית, שבמשאבי אנוש אתה בעצם נמצא בקונפליקט תמידי. מצד אחד, מנהל משאבי אנוש, יש את הקונפליקט הבסיסי של כל מנהל משאבי אנוש, הוא מול העובדים, הוא מייצג את ההנהלה, ומול ההנהלה, מולי בעצם, הוא מייצג את העובדים. זה כבר קונפליקט, אבל זה נכון לגבי כל מנהל מחלקה. פה אין דבר חריג, כי כל מנהל מחלקה מול העובדים שלו מייצג את ההנהלה, ומולי הוא מייצג את המחלקה שלו. הדיסוננס האמיתי פה הוא במהות התפקיד, כי מנהל משאבי אנוש צריך לדאוג קודם כל לתפעול כוח אדם האופטימלי, זאת אומרת שיהיה כוח אדם הכי טוב, הכי יעיל, בעיקר הכי מלא מוטיבציה, צריך לדאוג לרווחה של העובדים, והדברים האלה עומדים בסתירה מושלמת לדרישה השנייה שאני דורש ממנהלי כוח אדם, את ההוצאה הכי גבוהה של המלון, כמו שאתם יודעים, הוצאת כוח אדם, לצמצם אותה כמה שאפשר, כי זה מה שבעצם הדבר שהכי, כמו שאני אומר את זה בכל ישיבה, הדבר שהכי משפיע על הצלחה והצלחה של מלון. ומצד אחד הוא צריך לצמצם, מצד אחד הוא צריך להוסיף. ואיפה הקו האופטימלי שעובר באמצע, זה קשה מאוד לחוש. וצריכים להעריך בן אדם שעומד בלחץ, זה בעצם לחץ נפשי או לחץ, אפילו הייתי אומר אמוציונלי, קשה מאוד לעמוד בזה, כי בעצם צריך לרצות שני הצדדים. וכל זה נכון בתקופה רגילה. תוסיפו על זה את השנתיים האחרונות,
שאנחנו צריכים גם להילחם בתחרות וגם לצמצם כמו שלא צמצמנו אף פעם, כי עכשיו התקופות שלפני 2000 נראית לנו כמו תקופות של שפע כוח אדם שבכלל לא היו מגבלות, גם מה זה המגבלות? עם כל זה צריך להתמודד ארז, אני חושב שזה דבר שהוא משימה כמעט, הייתי אומר, על-אנושית. וארז, כמובן עם העזרה הנאמנה של כל אלה שהיו איתו במחלקה, עם כל הביקורות שגם לי היה וגם לכם היה, צריכים להסתכל על זה בצורה אובייקטיבית ולראות שלעמוד בנטל כזה זו משימה מבחינה מנטלית, משימה קשה מאוד. העובדה שאנחנו עדיין שורדים ועדיין ממשיכים למשוך את החבל קדימה, אני חושב שמגיע לארז קרדיט על הדברים האלה, ואני בלי לקחת כמובן את הקרדיט של אף מנהל המחלקה שנמצא פה, אבל גם לארז הוא זה שבסוף שתקרא את זה. מעבר לזה, אני חושב שלארז היה גם ערך מוסף שאין את זה לכל, ועבדתי עם מספר מלא משאבי מסוהר במשך שנים, זה טיפול בצד, נקרא לזה צד הרווחה. לא כל מנהל, ולמרות שזה אחריות של מנהל, מטפל בבעיות הקטנות של העובדים, במצוקות קטנות של העובדים, למרות שזה תפקיד של המנהל, וזה בצד הרע. בצד הטוב, לא תמיד אנחנו היינו דואגים כמו שצריך, או יודעים לדאוג כמו שצריך לדברים הנחמדים כמו מסיבות, או דברים שקשורים בילדים של העובדים, או דברים שקשורים בחגים, או בסתם מסיבות של עובדים. אני חושב שבנושא הזה ארז נתן מעצמו מעל ומעבר. ונכון שאין אדם מושלם, לכל אחד אפשר להגיד מה לא טוב, מה לא טוב. אני חושב שהקו זכות פה היא מאוד ברורה, ואני מציע שבסופו של דבר כל אחד יזכור גם את הדברים, או בעיקר את הדברים שהיו ערך מוסף, ואני חושב שלארז זה ערך מוסף. כי אני חוזר למה שאמרתי בתחילת הדברים. התקופה משנת 95, אני חושב שאתה לראות כאן? 94 ועד היום, אני לא יודע אם המוח יכול לתפוס מה עברנו כאן מ-94 עד היום. זה פשוט מדהים, קשה כל לסחזר מה עברנו כאן מ-94 עד היום. אבל רצף הדברים שעברנו פה, זה פשוט, אמרתי בהתחלת דבריי, ואני אומר את זה עוד פעם, זה רצף של כמו חיים שלמים. התפקיד של ארז, להבדיל מחלק גדול מכם, הוא תפקיד רוחבי. ובמה שעברנו בכל התקופה, התפקיד של ארז הוא לכל רוב המלון, לכל מחלקות המלון וכל הנושאים של המלון. ולכן אני חושב שארז, אתה הולך פה, משאיר פה בחוד, אנשים יזכרו אותך, אני מניח לחיוב, וגם אתה, אני מקווה, המטען הגדול שהיה לך פה, יצא גם כן עם מטען גדול של זיכרונות חיוביים, כי סך הכל סיפוק יוצר מדברים שאתה עשית או מדברים שעברת. אני חושב שיכול להיות לך סיפוק, למרות שבכל דבר יש ups and down, בסיכום אתה יכול להיות עם סיפוק מהרבה דברים שעשית פה במשך התקופה. אז אני אומר, מי שלא יודע, ארז עזב פה מרצונו, אף אחד לא דחף את ארז לעזוב. ארז עשה הימור על משהו שהוא מאוד מפתה. ההימור הוא לא בלקחת דבר מפתה, כי סך הכל ארז הולך לשנה-שנתיים, ועוד שנה-שנתיים אתה צריך להתחיל לחפש עבודה מההתחלה, כמו אחד שמתחיל את הקריירה שלו מההתחלה. סליחה? כמו שנודע רק סוף החיים. כמו שזה בארגונים היהודיים. לא. זה לא שליחים, לא. זה לא נכון, אלה קדנציות. אני יודעת שלא מעט שליחים שיצאו חזרו. אני גם מכיר אחרים, אבל אני מאחל לו שקודם כל ייהנה בשנתיים שלוש קרובות. יצא לארז למזלו שמכל התפקידים, אני קצת מכיר כי יש לי במשפחה שם, את המקום שהוא הולך. כל המקומות בארצות הברית שהיה יכול ליפול, זה המקום, לדעתי מספר אחד שיכול להיות מקום של ללכת עם משפחה. זאת אומרת, ללכת עם משפחה זה המקום הכי מעניין שאפשר ללכת בארצות הברית. קיבלת תפקיד וקיבלת גם את המיקום הכי אטרקטיבי שיכול להיות. אז אני בטוח שבשנתיים שלוש האלה, ודאי שתהנה, אני מניח שגם יהיה לך סיפור מאוד גדול. ואנחנו מקווים שגם שתהיה שם באולימפוס של אמריקה, תזכור שפה יש גם אנשים שנאבקים על ההישרדות. לא לעבור את 45% בעירון. בדיוק.
ולכן אנחנו מאוד מרדים לך בהצלחה. אל תעשה יותר מדי חיים, תחשוב גם עלינו לפעמים. כן, תסבול קצת. אל תגזים, זהו, תזדהה. כנהוג רק לסיום, כנהוג... ארז, הקלטת מה האורך שלה? אמרו לי שאתה לא אוהב... כן, נראה לי. אתה לא אוהב עתי קרוס, אז... קיבלתי, יש לי עוד מראש השנה לפני 4 שנים. הוא אוהב אותי, אבל הוא שוכח אותם בכל מיני מקומות. אולי ישמש לך יותר, אז יחד עם הברכה, אני לא יודע מה יהיה לך יותר ערך, אני חושב שהקלף הוא יותר מה ששפנים, אבל גם מה ששפנים, ושיהיה לך באמת בהצלחה מכל הלב. הצעת צילומים? איזה גודל של שניצל, יאללה. תעמוד. אני אעמוד. תעמוד. ככה אני...